אז היום אנחנו נשחק רובלוקס, והיום אנחנו נשחק אמ, בבלוקס פרוט. אני קצת שיחקתי בלעדיכם, אז אתם ישר תראו אותי ב-level הזה, 311. אז אני לא כל כך אוכל לספר, כי אני לא כל כך זוכר, אבל הדבר הראשון שאתם צריכים לדעת, כל הזמן תיזהרו מאנשים, הם יכולים להרוג אתכם. ופשוט, אני עכשיו אולי אתן לכם כמה קודים שמצאתי בשביל, נו, שה-XP שלכם יוכפל בשתיים, וזה מאוד יעזור לכם בהתחלה, כדי שתעלו יותר מהר, אבל אתם תצטרכו להשיג, נו, פרי לוגיה שירביצו לכם, אז לא יוכלו לפגוע בכם. פה זה לא יעבוד כי יש להם חרבות שיכולים לפגוע באנשים שיש להם פרי לוגיה, ובהם זה הכי קשה. הם תצטרכו מהר לנסות לעבור את זה, כדי לעבור לאיים יותר טובים שבהם לא יהיו אנשים שיוכלו לפגוע בכם, ותנסו לשפר כמה שיותר E1. אתם תצטרכו לקנות את הדבר הזה, הוא מאוד טוב ויעזור לכם בהתחלה. תשפרו אותו עד level 300 או 600, כמה שיותר, כדי שאתם תקבלו יותר, אתם תוכלו לתת יותר דמג' כדי לנצח. והכי טוב פה זה שיהיה לכם הרבה HP ו-Energy. תבחרו, יש שני דברים, כחול ואדום. אם אתם רוצים להיות כמו שאני אדום, תבחרו אדום. אם אתם תרצו להיות כחולים, אז תהיו כחולים, לי לא אכפת. אכפת שלכם יהיה כיף וכל זה. תראו, ב-level מאסטרי של הדבר הזה, ב-150 מאסטרי, אתם תוכלו לעשות את הדברים שלכם פי 2 או בקצת יותר גדול, דמג' יהיה קצת יותר גדול, וזה מאוד יתאים, זה מאוד טוב פה, כי בהתחלה הם יתנו בכם הרבה דמג' ואתם תוכלו להרוג אותם יותר מהר. אז פשוט, וגם באיסלנד של אייס אתם תצטרכו למצוא אותו, את האיש הזה, זה במערה איזשהו, ותנסו לקנות את כל זה, זה מאוד יעזור לכם. מי שמשחק בטלפון
אז יהיה לכם כנראה ליד או קרוב לפה, יהיה לכם פה, הנה, שנייה, תראו איך אני נראה בלי זה, איך אני נראה עם זה, תראו, זה מאוד טוב, זה מאוד יעזור לכם, בגלל זה כדאי לבנות את זה כמה שיותר מהר, זה נותן יותר דמייג' כנראה, ואתם נראים פשוט יותר יפה, וזה עוזר, כמו שאני ראיתי את יוטיובר אחד איתו אני הצלחתי להשיג מהר את ה-level הזה. אז להיום ביי.